013. Night Vision. קנים שלום. תודה רבה. אז יש לנו כאן בפינה היומנית העליונה, מייצג את קלן ESR, PW סקיפר, בתור הזרג הכחול, הוא כרגע בנחיתות של מפה אחת, והוא חייב לנצח כאן כדי לשמור על עצמו בסדרה הזאת ולא לרדת לנחיתות רצינית מאוד. היריב שלו, אדון מינוס, לא קלן, אבל ישראלי לחלוטין, מייצג אותנו גם כן בכבוד מדי פעם בטורנירים בחול, לא יודע אם לאחרונה יצא לו, אבל באמת כל הכבוד לו, לא רק על הבילדים, גם על הביצוע שלו, מאוד מנודק. בפינה עם שמאלית האחרונה, הוא כמובן בצבע האדום, משחק את גזע הפרוטוס, ומתאים לו, כן, שמע, שחקנים יצירתיים בפרוטוס, אני אוהב את זה. פרוטוסים משעממים, הם הדבר הכי גרוע בעולם לראות לדעתי. אני חושב שאתה מדבר עליי. אני לא מדבר עליך ספציפית, אבל אתה יודע מה אני מתכוון, כאילו לפעמים אתה רואה טורנירים ב-GSL וזה, ויש את הפרוטוסים האלה שהם עושים כל הזמן אותו דבר, שעמם, בגלל זה כולנו אוהבים את MC, תמיד הוא מעניין לראות את הבילדים שלו, אתה יודע מה אני מתכוון. כן, אני מבין אותך לחלוטין, לפני שאני אמשיך לדבר על זה, אני רק אציין שאדון מינוס נראה שהוא פותח עם בילד זה, לאיך שהוא פתח משחק שעבר פיילון בתוך הבסיס, הוא כנראה ילך, לא, הוא לא כנראה, הוא ילך עכשיו נקסוס פירסט, ואחרי זה יוסיף את הפורג', אולי זה איזשהו משהו שהוא עובד עליו לאחרונה ב-PVZ, פתיחה מעניינת, וסקיפר, שוב הולך על הדג' פירסט הפעם, שוב הולך על הדג' פירסט, לא הפעם. כן, והאוברלוד יגיע לכאן ויראה לו בדיוק מה יש, אבל זה יהיה מאוחר מדי, אני חושב שהוא יבנה את הספונינג פול לפני שהוא יראה את זה. וחבל, לא, עכשיו הדרום נלך להגיע לכאן ולראות, הייתי רוצה לראות, לא, הוא בונה את הספוניפול. הייתי במקרה הזה אומר, וואלה, שים בסיס שלישי לפני הספוניפול. מה יקרה? שחקן, everything you can do, I can do better. אני מסכים. אני משחק גרידי, משחק אולטרה גרידי. אני מסכים איתך לחלוטין, אין שום דבר ששחקן פוטוס יכול להזיק לשחקן זרג אם הוא הלך נקסוס פירסט. אין סיבה לבנות את הספונינג פול אם אתה שולח דרון לעשות סקאוטינג. אם האוברלורד שלך מגיע באותו זמן שמגיע דרון, למה לשלח אותו מלכתחילה? כן, אז חבל. הדברים הקטנים האלה, וזה באמת דברים מאוד קטנים, התזמונים האלה, זה דברים שהם תלויי מפה לחלוטין, וברמות הגבוהות ביותר, ללא שום ספק, שחקנים חושבים על זה טוב מאוד. סקיפר לצערנו כרגע לא חושב על זה, אבל הוא עכשיו צריך לחשוב לא על הדקה הקרובה של המשחק שלו, הוא צריך לחשוב לדעתי על העוד 8 דקות מעכשיו, על הדקה, על ה-10 של המשחק. אני באמת רוצה לראות את סקיפר עושה איזשהו מהלך אגרסיבי לאדון מינוס. שוב פעם, מפה של לשבור פה את הנטשורל בלתי אפשרי לחלוטין, אבל משחק קודם, הקטע הזה עם הדרופס, עם הזרג, זה היה נחמד, אבל זה בא כל כך מאוחר. אני, לפי דעתי, סקיפר רוצה לעשות פה משהו אגרסיבי משני בסיסים. הנה, הנה, והנה מגיעים להם הגייזרים. אני לא חושב שזה כדי לפנות סופליי, אני די בטוח שהוא רוצה לעשות פה משהו אגרסיבי. אחרת, היינו רואים כבר את הבסיס השלישי בשלב הזה ממנו. הוא גם מבין את המצב שהוא נמצא בו, הוא לא רוצה להיות זה משני בסיסים. היה לנו כאן ביטול של ה... אני טעיתי, היה לנו כאן ביטול? היה ביטול של עוד גייט, אני חושב שאדון מינוס הכין את עצמו לחסימה. כן, כן, בסדר. משהו לא רלוונטי לחלוטין. כן, סקיפר הולך להגיע לפה עכשיו, ובעצם שים לב לזה, הוא שולט בשני הזנגה וואץ' טאוורס, הוא רוצה למנוע מאדון מינוס לעשות פה סקאוטינג, הוא לא רוצה שהבסיס השלישי הזה, יותר נכון, שהבסיס השלישי הזה לא קיים. כן, הוא גם הצליח להכניס זרגנג אחד לכאן, והוא חשב אולי לעקוף את הפרובס ולהיכנס למיין, אבל הפרובס לא נתנו לו. היה כאן עבודה יפה מאוד של אדון מינוס בהגנה אזורית עם הפרובים שלו, למנוע מהזרגנג לעבור אותם, כדי שלא ייכנס למיין ולא יראה את העובדה שיש לנו כאן שוב פעם, סטארגייט, אבל מה זה משנה, זה כן משנה, אבל נעזוב את זה לשנייה. יש לנו כבר רוצ'ז בדרך, 5 רוצ'ז נבנים, והם הולכים לרוץ קדימה, יש לנו גם כן סנטרי. נראה, מפה ארוכה, מפה ארוכה. Void Ray first, צריך לטפל בזה לדעתי. אין ספק, אין ספק. אם יהיה פה Void Ray מוקדמת מאוד עם קרונובוסט של אדון מינוס, הפוש הזה יעשה הרבה פחות דמג' מאשר אם אדון מינוס ילך פה בליינד פיניקסים קודם. הרוד שזה ללו עכשיו עושים את דרכם על המפה, וכמובן סקיפר מדקבר אותם עם הרבה מאוד לינגים. ואתה יודע,
סקיפר יכול לעשות פה דמג' גם אם בסופו של דבר הפוש הזה יארס, הוא יכול להרוס נגיד את הסייברנטיק סקור, להרוס את הוורפגייט ריסרג', הוא יכול לגרום לאדון מינוס להיות מאחורה, ואדון מינוס פותח פה עם פיניקסים, וזה לא יהיה לו פשוט לעצור. לא יהיה לו פשוט בכלל, הרעות שכבר הגיעו לכאן, הפיניקס יצא, אבל לא יעזור לו שום דבר, והוא יהיה כאן עם תותח, עם סנטרי ועם זלות בלבד, והרעות שהולכים על הצוואר, הם הולכים על הקנון, הקנון הזה הולך ליפול ללא שום ספק, וכשהקנון הזה נפל, אין פה שום דבר אחר שיכול להילחם ברעות שז, עכשיו אדון מינוס פשוט צריך להתבצר מאחור בניינים עד שהפרידה שלו תצא, כל שנייה שעוברת עכשיו, זה השניות של סקיפר, הוא חייב לעשות כמה שיותר מזה, כי עכשיו זה הזמן. אין ספק, עכשיו זה ההזדמנות של סקיפר לנצח את המשחק. הסייברנטיק סקור הפסיק הרגע לעבוד, זה עומדן שהוורפגייט ריסרג' בכלל לא מסתיים. כמה גייטים יש לאדון מינוס? בינתיים אחד בלבד, למה? כי יש בנוסף לזה רובו, הרובו מנסה להוציא אימורטל כמה שיותר מהר, אבל אני חושב שאדון מינוס, אדון מינוס יבין שאין לו הרבה מה לעשות, האימורטל הזה אפילו לא יזכה לראות את אור היום. הוויד רייז עכשיו תיצא ואדון מינוס נאלץ למשוך פרובים, והרבה מאוד פרובים פה ימותו, וגם אם בסופו של דבר אדון מינוס יעצור את ההתקפה הזאת, הסופליי פשוט מאוד אומר הכל, אדון מינוס צונח בסופליי עכשיו, וזה רע מאוד. כן, תשמע, בכל משחק סטנדרטי זה היה מצב להגיד ג'י ג'י, אבל אדון מינוס לא יוותר, אדון מינוס ינסה לנקות את זה, הרוטשט האלה כנראה יפלו, הרינפורסמנט עכשיו מתחילים להגיע, ואת האמת, נגיעים עכשיו פה עוד חמישה רוטשט, והחמישה רוטשט האלה ביחד כבר יכולים להיות סיפור אחר לחלוטין, האימורטל יצא בסופו של דבר, האימורטל מנקה בצורה מדהימה כאן את הרוטשט גם כן, זה נראה כאילו אדון מינוס יצליח להחזיק עכשיו הזרנית בני, והזרנית מחתרים את האימורטל, ביי ביי אימורטל. והרוצ'ס צריכים להיכנס שוב פעם וישר למינר הליין, ואדון מינוס בצרות, אדון מינוס בצרות. סקיפר צריך כמובן לשים לב לרוצ'ס שלו טיפ טיפה יותר, אבל כן, אתם לא רוצים לדעת כמה פרופס יש כרגע על המפה. אני לא מתכנן לשים את הפאנל הזה כדי לא לספר לאנשים על ההורר של היוניטס והוורקר סקיל, מה שרואים. הורים, אם יש לכם ילדים שצופים בזה, זה הזמן להסתיר להם את העיניים. ג'י ג'י.